ארטיק, קרטיב, שוקולד, בננה, יש פה כל טוב. ארטיק, קרטיב, שוקולד... היי, אתה! אתה גם קונה או רק מסתכל? תדע לך, נגעת, שברת, שילמת. אני באתי לשאול אותך כמה שאלות על משה. מוישלה, כן, אני זוכר אותה טוב מאוד. מה בדיוק אתה זוכר? בהתחלה הייתי מאוד חשדן. חשבתי שמשהו מוזר קורה פה, שתבין. אני לא רק בעל קיופיק, אני גם קורא בקלפים, גם קורא בכוכבים, וגם קורא ספרי מתח של אגתה כריסטי. תגיד לי, אתה קראת כבר את רצח מעל הנילוס? כן. טוב מאוד, אתה תקלה לי את הסוף. טוב, בכל מקרה, איך שהגיע לארמון, הבנתי שמשהו הולך להשתנות. היי, את ילדה, תלכי מפה, אל תגנבי לי שום דבר, בסדר? תבין, הוא היה נחמד המשה הזה, אבל הוא חיסל לי את כל חפיסות השוקולד. הוא היה ילד מפונק, כל מה שהוא רוצה נתנו לו, אני חשדתי בו מן ההתחלה. למה דווקא במשה? מאיפה אני יודע? אני טיפוס חשדן. תגיד לי, אתה לא חיסלת לי פה, לא פילחת לי פה איזה קרטי בלי שראיתי? תגיד לי, אתה משוגע? האמת היא שכן. היי, ילדה, לא לגנוב שום דבר. לשים פה זה משהו, כל הזמן גונבים. תקשיב לי רגע, מה שרציתי להגיד לך, שיום אחד הלכתי לארמון. אמרתי למויש הזה, בוא תעזור לי לדחוף שני שקי שוקולד. רציתי לבחון אותו, אתה מבין? הייתי עמום, הוא בא, אף ילד אחר לא היה בא. ואפילו שהיו לו בגדים לבנים, הוא בא, הוא כזה חמוד הקינדלי הזה, מאז אני והוא הפכנו להיות חברים ממש טובים. באמת, הוא עזר לי גם פה בעסקים, יש לו חוש לארגון אגוטה קורפ, תדע לך, הוא ילד מאוד חמוד וחכם.